היי בנות, ברוכות הבאות לעוד סרטון מ-HTO Fashion, וזה הלוק שלנו היום. אז כמו שאתם רואות, עליי יש ג'ינס בצבע כחול בהיר, יש לג'ינס גם קרעים, נדבר שתוכלו לראות, נראה לכם אותו גם מאחור. זהו, ג'ינס בהיר כזה גזרה גבוהה, קלאסי עם קרעים בברכיים. ומה ששילבתי איתו שנתן קצת טוויסט, במקום לשים חולצה בייסיק פשוטה לבנה, שמתי חולצה בצבע אדום דובדבן כזה, שזה צבע מאוד חזק החורף הזה, העונה גם בסתיו וגם בחורף. ביחד עם זה שילבתי עקבים, מגפוני עקב לבנים, ממש יפים. וכדי לסגור את הלוק אני מוסיפה ג'קט ג'ינס שהוא בצבע בהיר, ג'ינס בהיר כזה, שהוא יתאים לי ממש לכל הלוק של הג'ינס, של הדנים הבהיר הזה. וזהו, אני מקווה שאהבתם. זה מה שנקרא התאמת צבעים מושלמת, כי נכון יש לנו את הג'ינס ואנחנו יכולים לזרוק איתו איזה טישרט לבנה, אבל לא, אנחנו רוצים לראות קצת יותר מיוחד, אז אנחנו משלבים עם חולצה צבע אדום דובדבן. אגב, זה חשוב גם האדום, כי צריך להיות אדום שמתאים לג'ינס הזה. ועם הכל מגפוני עקב לבנים שמתי, אבל אפשר גם לשים מגפונים בצבע אדום, זה גם יכול להתאים בצבע שתואם את החולצה, זה גם יסגור לנו כזה את הלוק. אפשר גם לשלב עם חגורה לבנה, אפשר גם לא. זהו, אני מקווה שאהבתם את הלוק. ואני מקווה שנתתי לכם קצת טיפים בנוגע לצבעים, שעם ג'ינס בהיר אפשר לשלב עוד כמה צבעים ולא רק לבן בייסיק, ללכת תמיד על הקו הבייסיק של הלבן בג'ינס. אני מקווה שאהבתם ושהשכלתם קצת, ונתראה בסרטון הבא. נשיקות.